ילדים יקרים, אנחנו נעשה חזרה קצרה במה שלמדנו בשיעור הקודם. למה? כי בשיעור הבא אני רוצה להתחיל כבר נושא חדש. מה למדנו בשיעור הקודם? למדנו על parts of speech, חלקי הדיבור, איך שאנחנו קראנו את זה בעברית. מה הם parts of speech? אתם זוכרים? Do you remember? Let's see. Every sentence in English has a noun and a verb. כל משפט באנגלית יש לו גם a noun. אתם זוכרים מה זה noun? noun זה שם העצם. and a verb. verb זה הפועל, מה שאתה עושה. אני אשתדל לא לתרגם, בסדר? אני אגיד תמיד noun and verb. תגידו אחריי. noun, noun. ועכשיו, verb, verb. יפה מאוד, כל הכבוד לכם. Sometimes a sentence also has an adjective. adjective. לפעמים במשפט גם יש adjective, an adjective. מה זה adjective? אתם זוכרים מה זה adjective? adjective זה שם התואר. בסדר? זה מה שמסביר, מה שמתאר את ה-noun. בואו נראה, תכף נראה דוגמאות, וזה יהיה הרבה יותר ברור. It is important to know the part of speech of a word in order to use the word correctly in a sentence. זה מאוד חשוב, זה חשוב לדעת באיזה part of speech, באיזה חלק הדיבור המילה שייכת. לדוגמה, אם המילה זה noun, verb or adjective, כדי לדעת להשתמש בה בצורה נכונה במשפט. sentence זה משפט. אז בואו נראה noun. דוגמאות של noun. a person, place or thing. a person זה noun זה יכול להיות בן אדם, מקום או דבר. לדוגמה, bridge, journey or choice. אנחנו למדנו את המילים האלו. אתם זוכרים? מה זה bridge? bridge זה גשר. journey, מסע. ו-choice, בחירה. אלו דוגמאות של nouns. מה זה nouns עוד פעם? מה זה nouns again? Can you say it? noun. noun is a שם העצם. מאוד. verb. now verbs. מה זה verb? an action. מאוד פשוט. זהו. continue. depend on. imagine. ובוודאי, the verb to be, like am, as in I am, is, שאני משתמש ב-he, she or it, he is, she is, it is, and are, שאני משתמש ב-you, they, and we. You are, they are, we are. בסדר. בואו נתרגם פה את המילים. continue זה להמשיך, המשך. depend on זה להיות תלוי בו. I depend on my parents. אני תלוי בהורים שלי. imagine זה לדמיין. be זה, אתם יודעים מה זה be. I am big, אני גדול. I am tall, אני גבוה. You are nice, אתם מאוד נחמדים. Adjective describes the noun. דוגמה, usual, wide, and dangerous. מה זה describes? הוא מתאר. Adjectives מתארים את ה-noun. דוגמאות של adjectives, usual, לא רגיל, wide, רחב, and dangerous, מסוכן. בואו נראה משפט לדוגמה. The children live in a small village. The children live in a small village. The children, הילדים, live, גרים, in
a small village. בכפר קטן. כפר קטן. מה זה children? אני יודע ש-children זה noun. מה זה live? live, אני יודע שזה verb. small קטן. מי small? the village. village, מה זה village? village זה noun. מה מתאר את ה-noun? small. איך ה-village הוא קטן? אז small זה adjective. יפה מאוד. We can use a pronoun in place of a noun. במקום להשתמש בnoun children, אני יכול להשתמש בפרונאון. אנחנו למדנו מה זה פרונאון. בסדר? פרונאון בעברית אנחנו אומרים שמות הגוף או כינויי גוף. The pronouns are I, you, he, she, it, we, you, they. אתם יודעים את זה מצוין, למדתם את זה, למדנו בכיתה וראיתי שאתם יודעים את זה. כל הכבוד. בואו נראה אותו משפט, אבל אני אחליף את ה-noun לפרונאון. בואו נראה איך זה נראה. במקום לכתוב children, אני כותב they, אז אני החלפתי the children וכתבתי they live in a small village. עד כאן. אז כל הכבוד, זו הייתה חזרה. סרטון מאוד קצר. אני מקווה אתם הבנתם את זה טוב. מי שלא הבין, בבקשה לראות את הסרטון הזה שוב, כי בשיעור הבא אני רוצה להתחיל נושא חדש. תודה רבה. Very nice. Good job.